מעשה אומנות וניסיון של הרבה שנים. מסורת אצלנו במשפחה, ומנסים כל פעם לשפר. איך עשית? מה יש שם בפנים? תסביר לנו. זה סוד מקצועי. את התהליך. בגדול, מה יש פה? בגדול יש פה כל המרחבים, מעשה אומנות וניסיון של הרבה שנים. מסורת אצלנו במשפחה, ומנסים כל פעם לשפר. איך עשית? מה יש שם בפנים? תסביר לנו. את התהליך. בגדול, מה יש פה? כמה שעות? איפה זה? בתנור? על האש? זה הכל בתנור. הכל, רק בתנור? בשר משובח, שועית, שם אותו על האדמה, איזה חצי שעה, בצל, אחרי זה מעביר אותו בשר מיוחד, בחום של 105-110 מעלות. כמה זמן? כמה שעות? איפה זה? בתנור? כמה פעמים טעמת? זה הכל בתנור, פעמיים. הכל, רק בתנור? פעמיים בשעה. בתחילה אני שם אותו על הגז, על הפלטה איזה חצי שעה, שזה ירתח קצת, אחרי זה מעביר אותו לתנור, בחום של 105-110 מעלות. וכמה זמן? כמעט 24 שעות. כמה פעמים טעמת? פעמיים. רק פעמיים בשעה. מה עשית פה? זה מעשה אומנות וניסיון של הרבה שנים. מסורת אצלנו במשפחה, ומנסים כל פעם לשפר. איך עשית? מה יש שם בפנים? תסביר לנו. זה סוד מקצועי. את התהליך. בגדול, מה יש פה? בגדול יש פה כל המרכיבים החשובים של החמין. זה בשר משובח, ביצים, שועית, תפוחי אדמה, שום, בצל, בשר מיוחד, והכל עצמות של בקר, והכל נותן תוצאות טובות. כמה שעות? איפה זה? בתנור? על האש? זה הכל בתנור. הכל, רק בתנור? לא, בתחילה אני שם אותו על הגז, על הפלטה איזה חצי שעה, שזה ירתח קצת, אחרי זה מעביר אותו לתנור, בחום של 105-110 מעלות. וכמה זמן? כמעט 24 שעות. כמה פעמים טעמת? פעמיים. רק פעמיים בשעה.